שבע זה רק בגול. 15 זורק בגול. שתיים זרק גול. רימי שלוש זרק. שתיים זרק גול. זרק 15 זורק בגול. 22 זרק בגול. 18 זרק. 27 זורק. 14 זרק וגול. 14 זרק וגול. 27 זרק. 21 זורק בגול. 21 גול. 21 זרק. 21 זרק וגול. 18 זרק וגול. 18 גול. 22 זרק. 7 זורק וגול. 21 זורק. 21 זרק. 18 זרק וגול. 13 זורק וגול. 5 זרק וגול. 5 זרק וגול. 23 זרק וגול. 23 זרק וגול. זרק וגול. 13 זרק וגול. 13 זרק וגול. 2 זרק וגול. 2 זרק וגול.
18 זרק וגול. גול. ארבע עשרה זרק וגול. עשרים ושלוש זרק. עשרים ואחד זרק וגול. 21 גול. 21 גול. 14 זה רק בגול. 8 זרק. 21 זרק בגול. 21 גול. 27